פרק כ"ט. איש תוכחות מקשה עורף, פתע יישבר ואין מרפא. ברבות צדיקים ישמח העם, ובמשול רשע יאנח עם. איש אוהב חוכמה ישמח אביו, ורועה זונות יאבד הון. מלך במשפט יעמיד ארץ, ואיש תרומות יהרסנה. גבר מחליק על רעהו, רשת פורס על פעמיו. בפשע איש רע מוקש, וצדיק ירון ושמח. יודע צדיק דין דלים, רשע לא יבין דעת. אנשי לצון יפיחו קריה, וחכמים ישיבו אף. איש חכם נשפט את איש אביל, ורגז ושחק ואין נחת. אנשי דמים ישנאו תם, וישרים יבקשו נפשו. כל רוחו יוציא חסיל, וחכם באחור ישב בחנה. מושל מקשיב על דבר שקר, כל משרתיו רשעים. רש ואיש תככים נפגשו, מאיר עיני שניהם אדוני. מלך שופט באמת דלים, כסאו לעד ייקון. שבט ותוכחת ייתן חוכמה, ונער משולח מביש אמו. ברבות רשעים ירבה פשע, וצדיקים במפלתם יראו. יסר בנך וניחקה, וייתן מעדנים לנפשך. באין חזון ייפרע עם, ושומר תורה אשריהו. בדברים לא יבשר עבד, כי יבין ואין מענה. חזית איש אץ בדבריו, תקווה לכסיל ממנו. מפנק מנוער עבדו, ואחריתו יהיה מנון. איש אף יגרה מדון, ובעל חמה רב פשע. גאוות אדם תשפילנו, ושפל רוח יתמוך כבוד. חולק עם גנב שונא נפשו, עלה ישמע ולא יגיד. חרדת אדם ייתן מוקש, ובוטח באדוני יסוגב. רבים מבקשים פני מושל, ומאדוני משפט איש. תועבת צדיקים איש עוול, ותועבת רשע ישר דרך.